אוקיי, הגענו. אמרנו, נצטרך לנהל ותחזור אליכם. אוקיי, אנחנו נכונים. נצא ונחזור אליכם. יצאנו מהאוטו. אנחנו נחכה לסבתא שלי שתצא מהאוטו. מאיפה? אוקיי. ניקח עגלה. בואי סבתא. בשעה 10 בבוקר באנו. צריך 10:05 או 10:10, לא יודעת. מה השעה? 10:10. 10:10. ידעתי. ליוטיוב. הנה. לא, שרה, יש לי 73. חכי כבר. נראות. 2, תחזיקי את העגלה, אני עושה. מה? כמה לקחת? נו, כמה לקחת? למה את לא לוקחת? סבתא תראה את המשק. לא, זהו. עוד? היא אוהבת לעזור. נו, בואי כבר. נו, מה חכי? זה לסופה. הנה, בואי, סתכלי. סתכלי, שרה. בואי רגע. קודם כל זה לדבש. בואי שנייה, לא מקשיבה. זה לדבש. לא, זה תשאירי את זה, מה לא, זה? ראש השנה. תגיש אותי מראש השנה, הנה. אבל מה לעשות עם זה? לא, אל תביא. תחזירי את זה. למה? אבל צריך... שרה, תגידי למאמם, אולי נעשה את זה, שרה, אולי ניקח את זה למתנות. תקשיבי, זה לסופות. שרה, תגידי, יפה את זה. סבתא, תגידי, יפה. נשים לכל אחד, שרה שמחה, נשים את זה לכל אחד בסד, שבזה, די. רגע, בואי נראה. נשים, לא, תקשיבי, ודווקא זה ונשים את זה בסד לכל אחד. תראי לי, מה זה? מה זה אוריה הבת? זה כזה... בסדר, תקשיבי, בסדר. בואי נראה, חכי, אל תמהרי, בואי נראה מה יש דברים. אל תמהרי. אנחנו עושים קערות לדבש. קערות? בואי נחפש קערות לדבש. זה קישוטים לסופות. סבבה. איבט?